אנחנו הולכים לשחק על זה, והיום אני עם בת דודה שלי. מי שלא יודע, זה בת דודה שלי. לא סקין כל כך יפה, אבל ברצינות סקין מכוער. קיצור, כמו שהבנתם, בת דודה שלי נפלה. הפילו אותי. אימא'לה, הפילו את האיש. ניצחת עליהם. לא, אני והאישה ניצחנו. בילי שמילי, בילי שמילי. לא רואים כבר אותך, לא רואים אותך כבר. יופי, ניצחתי, בוא, לא, ניצחון שלי. המפה הבאה זה גלקסיה. מפת גלקסיה, שאני הולך לחללית הזאת ראשון כאילו. וואו. די מפילים פה אנשים. בואי, שאני אפיל אותך. מפילים אותי, יואו. תצלמו מהרע של הנעל הזאת. ליאנה, את עושה את זה? איך? יאללה, איפה אתה? די, עוד שנייה הפילו אותי. קיצור, אני רוצה להפיל, אבל עוד שנייה הפילו אותי. אדם, מי רצה להפיל? אמר לי. את הפלת אותי. איך הפלתי אותך? אתה ניסית להפיל אותי. ואת הפלת אותי בסוף. נו, רואה, אתה זה שניסית להפיל אותי. מוטטי על יד ליאנה. וזה ליאנה פופסיק. מסכן, אתה נפלת. ליאנה פופסיק. ליאנה, ש4 אנשים ילחצו לי. אחרי זה משהו הולך לקרות. לחצתי? נו. טוב, נראה לי בסוף נצטרך 4 אנשים שילחצו. כן, נראה לי בסוף. הנה, כן, 4 אנשים שילחצו. למה לא עשינו את זה? עשינו, אבל איך לומר? 3 עשו. טוב, אני הולך להישאר פה. בגללנו כולם הולכים למות. טוב. ביי על החיים שלי. טוב, הם לא לחצו, זה אשמתם כאילו. כן, מה הבעיה שלהם? כן, מה מפריע לכם ללחוץ על כפתור על סתם כפתור שאתם רואים? אולי הוא ישיג את הלבה. אולי הוא ישיג את הלבה, הם לא רוצים שהוא ישיג את הלבה. אליאן, מוח של פרה. יש לך פרה בתוך הפה, טוטו! יש לך פרה בתוך הפה, טוטו! יש איזה חמוד, הוא דומה לי. אני מדבר איתו ראשון. אני מציעה לך אני מעדיף זה. איזה? טוב, הבנתי אותך, יאללה אחי, אני מציעה לך דרוז'ית. תתראה. אדם, אתה יש מישהי שהציעה לך דרוז'ית. בסדר. בטח היא אוהבת את הסרטונים שלי. היא גם ממש מכירה אותך, שמע. אם את נרשמת אליי, אז כל הכבוד, כי תרשמו לערוץ. של איזה? של מה? של אדם. לא אדם המלך? בואו. אדם, קיצור, זה הממלכה שלי. ממלכה שלי. אבל משום בממלכה שלך יש הרבה ילדים. ממלכה שלי. היא מציעה לך דרוז'ית, אדם. תגיד לה כן. יש, היא נפלה. אדם, היא נפלה. דרוז'ית, היא מציעה לי להיות חברים, אבל היא נפלה, אז אני לא אהיה חבר. כי היא מתה היום. אי אפשר להיות חברים שהם ימותו.
ניצחנו. ניצחתי! זה הייתה מפה קלה. רק אני ניצחתי. אז סתם יש פה עוד אנשים, כן? כן? סתם. הניצחון של המלך אדם. או אותה מיסטר מוקמוקון. אני אוהב אותו. הוא רודף אחרינו. מיסטר מוקמוקון. וואו. איזה טירה מפוארת שהיא שלי. טירה זאת שלי ומיסטר מוקמוקון שם. הוא שמנמן מדי. בואו, אני ראשון. לא. אני אמות או מעליו או ממנו. לא, יהלום! שמיסטר מוקמוקון לא יבוא לכאן. אני רוצה לעלות. מיסטר מוקמוקון. תתפוס אותי. רגע, למה מיסטר מוקמוקון עשה את הקומה הזאת אם הוא שמנמן ולא יכול להיכנס לי? לא יודעת, אולי בנו לו אותו, בסדר? לא נראה לי הוא בנה את הבית הזה, נראה לי בנו לו אותו, והוא כזה, אולי הוא חשב שהוא היה רזה, אז החליט לבנות. אני במקום ראשון. אני צרחתי. מי קיבל את היהלום? אני. כן? קיבלתי 2 מטבעות. קצת מצונן. יש לי חרב, היא שלי. מה זה החרב הזאת? חובה שהיא שלי, מה זה? בוני. בוא קלה. אני אקיא עליך. אני המלך אדם, שלום, אני המלך אדם. אני המלך אדם ראיתם? בת הדודה שלי קפצה ואני הייתי עליה. הייתי המלך אדם. מיסטר מוקמוקון עליי. יופי, מיסטר מוקמוקון נפל. אני עליך. קיצור, בוא נעשה זה. כל השאר עשו את זה. מה אשכרה ויתרתי? ויתרת? למי? לאף אחד לא רציתי לוותר, נפלתי בתור. אז לא ויתרת, פשוט נפלת. נפלתי להרגש. פשוט תגיד, נפלת. נפלתי. יאללה, בוא נפיל אותך. נפלתי כבר. עוד פעם. כאן אי אפשר להפיל, כי אם מפילים קופץ לכאן. ואז אתה צריך גם לרדת בשביל עוד להפיל לו. ואם אתה תמות, אז גם הוא ימות. למה לי? לא יודע למה אמרתי. בשביל ליאנה אמרתי את זה. ניצחון שלי, אני מקום ראשון. כן, זה המלכותי שלי. הדגל המלכותי שלי, שכולם אוהבים.